אוטומציה ירוחם ושות בעם הינה החברה המובילה בארץ במתן פתרונות כוללים ומגוונים לתעשייה, תוך שימוש נרחב בטכנולוגיות מתקדמות, ומייצגת כיום את החברות המובילות בעולם בתחום. החברה נוסדה בשנת 1990, ומאז צמחה בצעדי ענק. כיום מונה 3 מחלקות, פנאומטיקה ואוטומציה, מזדי מכונות ושינוע, ומחלקת אוויר דחוס. מחלקת פנאומטיקה ואוטומציה מייצגת חברות בינלאומיות מובילות בתחום, וביניהן אנידיין, פיאב, קמוצי ועוד רבים. המחלקה מציעה מגוון רחב של מוצרים לבוני מכונות ולתחומי התעשייה השונים, החל מהתעשייה המסורתית ועד לתעשיית ההייטק והפרמה, הכל בהתאם לצורכי הלקוח. בעזרת צוות עתיר ידע וניסיון, מעניקה המחלקה ייעוץ, שירות וסיוע טכני לפתרון בעיות בתהליכי ייצור. מחלקת מזדי מכונות ושינוע מייצגת את היצרנית מספר אחת בעולם בתחום הפרופילים המודולריים, חברת איתם, וכן חברות נוספות מובילות בתחום הובלה לינארית מדויקת. ביכולתה של המחלקה לייצר מוצרים איכותיים, אמינים, חסכוניים ויעילים למגוון עצום של אפליקציות, החל מעמדות עבודה, עמדות בדיקה, עגלות לפי דרישה, מכונות ייעודיות ומזדי שינוע, מסועים ורובוטים מתוחכמים. מחלקת אוויר דחוס מייצגת את היצרנית מספר אחת בעולם בתחום, אטלס קופקו, המייצרת מגוון רחב של מדחסים, מייבשי אוויר, פילטרים, מחוללי חנקן, מערכות וקום וכן השכרת ציוד. מוצרי החברה נחשבים לטובים ביותר בשל היותם אמינים לאורך שנים, יעילים, חסכוניים באנרגיה ושקטים במיוחד. מחלקת שירות מקצועית עם ניידות הפרוסות בכל רחבי הארץ מעניקה שירות בכל שעות היממה. הודות לקיומם של מלאי חלקים גדול, ידע הנדסי נרחב ויכולת סינרגיה מלאה בין שלושת המחלקות, לחברה יכולת ייחודית להעניק פתרונות נרחבים ומיידיים, החל משלב ההנדסה והתכנון ועד לשלב הייצור ובקרת האיכות של המוצר. אוויר דחוס נקי שמגיע מהמדחס של חברת אטלס קופקו עובר דרך יחידת שירות לטיפול באוויר, נדחס דרך שסתום פיקוד חשמלי המפקד על הבוכנה הפנאומטית שיוצרת תנועה לינארית רציפה וחלקה באמצעות המסילות הלינאריות המדויקות. בין לקוחותינו, חברות עתירות טכנולוגיה המובילות במשק הישראלי, בתעשיית ההייטק, בתחום המזון, הפרמה והדפוס, בתי חולים, אוניברסיטאות ועוד רבים וטובים. אוטומציה ירוחם, חשיבה מתקדמת בייצור.